זו חנות למסגרות ותמונות, ממוקמת בהרצליה ורמת השרון. את העסק הקים אבא שלי לפני 30 שנה, בעסק עובדים היום אבא שלי, אני ואחי הקטן. הוא אחראי על התחום של המסגרות והייצור עם אחי, ואני מתעסק בעיצוב, בעיקר בחנות הזו. אנחנו פונים לאנשים בעיקר שרוצים עיצוב בית יותר מיוחד בתחום התמונות והמסגרות. ברגע שאני התחלתי לעבוד בו, וכבר הייתי בדרך הביתה, ולקוח ביקש ממני אם אפשר רגע להיכנס ולראות. זה היה לא בסניף, זה בסניף שהייתי הקודם, ואותו לקוח כאילו עשה, אישרנו עוד איזה עשר וחצי בערב, וזו הייתה אחת העסקאות הכי גדולות שעשיתי בחיים. זאת אומרת, תמיד אם אפשר, להשתדל לתת לכל לקוח את הצ'אנס שלו. זה שם שאבא שלי המציא אותו לפני בערך 25 שנה בתחילת העסק. הרעיון היה, אבא שלי התעסק בסגנון אומנותי של מסגרות, הוא פשוט ארגם את זה לאנגלית. סבלני, הרבה אורך רוח. והתמדה, ולתת פשוט הרבה הרבה שעות. זה הטיפ הכי טוב שאפשר לתת להישג. ותמיד לחשוב צעד אחד קדימה. הרגע בו החלטתי כאילו לפתוח את הסניף הנוסף שיש, שיש לנו, שזה בעצם הסניף הזה. השתחררתי מהצבא, ולא כך ידעתי לזה, ואז עלה הרעיון שאני אפתח סניף כזה, שהתמקצע ביותר תחום העיצוב, וזה היה לפני 18 שנה כבר, אז כנראה שהיה הצעה טוב.